מה זה ירוק? לפעמים מקווקו, סוטט על מפות עם קום המדינה, אבל לאט לאט הולך ונעלם מהתודעה הציבורית. קו הירוק? קו ירוק. הפרדה בין הערבים ליהודים. קו הירוק, ארץ ישראל. זה הכל שלנו. גם גבולות, הכל הכל שלנו. הקו הירוק הקודם, מסמן את הגבול הישן מאוד של ישראל, שלא הייתי רוצה לחזור אליו. לא סתם הקו הירוק לא מובן לרוב הציבור בישראל. למעשה, מדובר בגבול של מדינת ישראל לפי הסכמי שביתת הנשק משנת 49. אז מאיפה נובע חוסר הידיעה אודות אותו קו? בראש ובראשונה, חשוב להסתכל על מערכת החינוך הישראלית, אולי המערכת המשמעותית ביותר לעיצוב התודעה הפרטית או הקולקטיבית שלנו. אני מלמד אזרחות, ואני יודע מבדיקה שעשיתי וממחקרים שקראתי, אז המצב לא שונה בספרי היסטוריה ובספרי גיאוגרפיה. אין אזכור לקו הירוק. תלמידים מכיתה י' לא יודעים מה זה הקו הירוק. לא יודעים לעומק מה זה ששת הימים. הללי פינסון, דוקטור לסוציולוגיה של החינוך, חוקרת כבר שנים את הקשר בין השיח הפוליטי-חברתי לביטוי שלו במערכת החינוך בישראל. אז באמת הבאתי פה כמה דוגמאות, אז אפשר לראות באמת את ההיעלמות של הקו הירוק, אם רוצים, אם מסתכלים למשל על ספרי גיאוגרפיה. אז יש פה שתי דוגמאות, אחת מ-1982, אוקיי? שאנחנו רואים, מופיע יהודה ושומרון, לא כתוב גדה מערבית, כן? אבל הקו הירוק... אבל אני רואה כאן באמת את הקו. הקו הירוק מסורטט, והוא מסורטט, מי שקורא בפות פוליטיות, זה סימון של גבול. נכון. ויש הבחנה. כן, כן. אוקיי? ברורה. מה קורה 2007, אוקיי? פה, קודם כל, ארץ ישראל הגדולה, כולל הגדה וכולל רצועת עזה, הם יחידה אחת. פשוט אין כאן כלום, אין כאן התייחסות. אין כאן... שום דבר. אין כלום. זאת אומרת, יש מפה אחת, יש יחידה אחת. הגבולות של ישראל הם הגבולות של ישראל, כולל הגדה. אין אפילו סימון של הגדה. מה שיש זה מין כתמים כאלה, שאגב לא מוסברים, שהם שטחי A. כשאתה מדבר על הקו הירוק, היה לך תלמידים שידעו מה זה? היו ידעו, אבל זה היוצא מן הכלל שמעיד על הכלל, וזה מהבית. תלמידים שלמדו, שגדלו בבית עם אוריינטציה פוליטית, שלפעמים מימין, לפעמים משמאל, אבל שיש שם, שבבית זה נוכח. אבל לא תוצר של מערכת החינוך. הנה מפה שהגיעה לידינו. זוהי מפה שחולקה לתלמידי כיתה ב', עליה נדשו לסמן היכן טיילו בחופש. שימו לב לתגובתה של המנהלת על הידוע של הקו הירוק. אני מספק שכל משרד החינוך, כל מפה שתלמד בכל ספר, תופיע ככה, יש תהליך של מחלקת הקו הירוק והספרים מאוד השתנו. הקו הזה לא מופיע בספר של משרד החינוך, זה נמחק. ככל שאנחנו מעמיקים בנושא, אנחנו מבינים שאין כאן רק ניסיונות טשטוש, אלא פשוט העלמה טוטלית. בספר האזרחות החדש, שבו מלבד כמה מפות בודדות, שהעדכנית מביניהן, היא משנת 49, אין מפות של ישראל של היום. זה ממש מהשנה. זה מפה שהבריטים כבשו את האזור. ופה של ועדת פיל ותוכנית החלוקה יש מפה. והמפה הזאת של קווי שביתת הנשק ב-49. אם אנחנו נלך נחפש מפה של מדינת ישראל היום, לא נמצא. אין אותה מפות. מעל ל-500 עמודים, אין לי אף מפה. כל העניין הזה שיש איזושהי ישות, מי יושב שם, מי גר שם, מה השאיפות הפוליטיות שלו, הדבר הזה הוא מאוד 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 בשוליים, אם הוא קיים. ובנוכחות של מפה, אם נגיד שמפה היא סוג של עיצוב תודעה, זה לא בנט. קל לזרוק את האשמה על בנט, אבל זה דבר שהוא כבר, הדברים האלה קיימים הרבה זמן עם שינויים. אני חייב לתת דוגמה לקו הירוק. יולי תמיר, שהייתה שרת חינוך, היא ניהלה מאבק להחזיר לספרי לימוד את הקו הירוק. ואז טענו נגדה שהיא עושה פוליטיזציה של החינוך. עכשיו, שאין קו ירוק, אז זה לא פוליטיזציה של החינוך? אז כאילו, אם מורה עכשיו... כשיש קו ירוק, אז זה פוליטיזציה של החינוך? את מטעני התודעה המשובשת מביאים איתם התלמידים לאוניברסיטה. הנה תוצאות המחקר של פרופסור אפרת בן זאב, שביקשה מסטודנטים לצייר את גבולות מדינת ישראל. מה שעניין אותנו זה איך אנשים תופסים את המרחב שלהם, ואיזה מין מפה יש להם בראש. אספנו 400 מפות כאלה, ועשינו רעיונות שליוו חלק מהמפות, כדי לנסות ולהבין למה אנשים מסרטטים את מה שהם מסרטטים, איך זה שהם יודעים על מקומות מסוימים ולא על אחרים. ביקשנו שיציירו אותו, וביקשנו גם שיציירו ערים שנמצאות בתוך השטחים.
50% מהסטודנטים בכלל לא ציירו אותו למרות שביקשנו, כי הם פשוט לא היו מסוגלים, וזה גם תסכל אותם שביקשנו, כי מה פתאום מבקשים מהם דבר כזה. וגם זה ביש חלק מהם שהם לא ידעו. איך זה קורה? זה כי בספרים שיצאו בשנים האחרונות כמעט ואין מפות? אז מחקרים הראו שכן היו מפות, אבל גם כשהיו מפות הן היו מבלבלות. כי נגיד, נתנו לך מפה של ישראל, אז נתנו לך 4 מפות. ישראל בתקופת המנדט, ישראל לפני 67, ישראל אחרי 67. ותלמיד לא יודע לפרש את הדברים האלו, לא מבין מה יש עכשיו, הוא מבין שיש איזה מין בלבול לגבי זה, ואני חושבת שזה בכלל קשור לתפיסה בארץ, שלפעמים העבר והעתיד יותר חשוב עם ההווה. יש איזה טשטוש של ההוויה הנוכחית. מה שכן, בישראל של 2017, מורים שמעוניינים להעלות מודעות אצל תלמידיהם, יכול להיות שמסתכנים באובדן משרתם. בחרתי לדבר איתך ולא במייל, מהסיבה הפשוטה שכל מה שאני רוצה להגיד יגרום לך שיגיע לפה מנהל אחר במקומו. לא הייתי רוצה, תודה, שפתאום תרצה פה איזו תלונה, שבית הספר מקדם תכנים שמאלנים קיצוניים, כמו הקו הירוק. אתה מסומן, אני יודע שכהרבה תלמידים אומרים, המורה הזה וזה, אבל זה ברוח יחסית, אני מצליח איכשהו בדרך כלל לעשות את זה ברוח טובה. אולי זה נכון מבחינת המדינה לנסות ולטשטש את הקו הירוק במערכת החינוך הישראלית. הרי מדובר באותה מדינה שמעוניינת לשים את התלמידים שלה על מסלול ישיר לשירות בצבא המוסרי בגלקסיה. איך הם יצליחו לשרת את ארצם אם הם ידעו את גבולותיה של מדינת ישראל?